אנחנו בכל הגלת כלים, הכלל הכי בסיסי שיש, נדבר על המקור שלו ועל ההשלכות שלו. הכלל נקרא שבכל כלי הולכים אחר רוב תשמישו. מכירים את הכלל הזה? כל כלי הולכים בו אחר רוב תשמישו. מה ההגדרה באמת של רוב תשמישו? וצריך לדעת שבאמת מכוח זה שאנחנו הולכים אחר רוב תשמישו, רוב הקולות שאנחנו נוהגים, אנחנו נוהגים הוא מכוח הכלל הזה. אנחנו מכשירים את התנור. איך מכשירים את התנור? כולנו יודעים להסיק אותו אחרי ניקיון. זה מתבסס על הכלל הזה, ונסביר למה. אפילו היתר של שיניים תותבות, שכולנו יודעים שאי אפשר ללבן שיניים תותבות, נכון? הם פחות מצוי כל כך העניין, אבל גם לכולנו יש איזה שתל פה ושתל שם. היתר הזה מתבסס על כמה דברים, בין היתר על הכלל הזה של רוב תשמישו. ניתן לכם דוגמה נוספת ועוד נסביר מה זה רוב תשמישו. יש לאדם מגבת שהוציא איתה את החלות, והמגבת הייתה מעל החלות. החלות הללו הם כלי ראשון גמור, חמץ גמור, חמות מאוד, והן נוגעות במגבת. הם נבלעו במגבת או לא? נבלעו. אם דבר יבש נוגע במגבת, איך צריך להכשיר אותו? בליבון. אתה יכול ללבן מגבת? אולי להלבין, ללבן אתה לא יכול, נכון? כן. אז על מה אנחנו מתבססים שאנחנו מתירים? אומרים, בואו נחבס את המגבות. הכל מתבסס על הכלל הזה של רוב תשמישו, ונבהר את זה, ויש יוצא מן הכלל. יש דברים שאנחנו לא יכולים לומר, בואו רוב תשמישו, ומכוח זה אנחנו צריכים לאסור. בסדר? אנחנו נלמד את הדבר הזה ממקורו. אז אנחנו עכשיו בדין רוב תשמישו. כולנו יודעים את הפסוק, כל אשר יבוא באש, תעבירו באש. וכל אשר יבוא במים, תעבירו במים ותהר, נכון? מה זה הדבר הזה? יש לנו שני הכשרים שכתובים בתורה עצמה. הכשר אחד, זה יבוא באש, תעבירו באש, שזה ליבון. שומעים אותי? הכל בסדר? שזה ליבון. הכשר שני שכתוב בתורה, זה מה? הגלה. הגלה, בדיוק. יש לנו שני הכשרים. מלבד מה שכתוב בתורה, יש לנו עוד כמה הכשרים. יש לנו הכשר של עירוי לפעמים. אנחנו לפעמים יכולים להראות, אנחנו מערים על השיש. יש כמה דרגות, זה דרגה פחות מאשר הגעלה. יש לנו אפילו הכשר שאיך מכשירים חביות בירה, היו ממלאים אותה מים כמו שהם קרים ושופכים במשך 3 פעמים. זאת אומרת, זה בלע על ידי כבוש, אני גם מפליט אותו בכבישה. יש עוד כמה הכשרים, שהכשרים האלה לא מוזכרים בתורה מפורש, אבל שני ההכשרים המרכזיים, מה הם? ליבון והגעלה. מה צריך ליבון, מה צריך הגעלה? דבר שבלע על ידי נוזלים, ואפילו, חשוב להדגיש, ואפילו אם הנוזל הזה הוא חמץ בעצמו, לא דווקא שזה אמצעי מקשר. כלומר, אם בישלתי בירה, מבשלים בירה? מבשלים, נכון? יש איזה 80 מעלות שם. בישלתי בירה, זה חמץ בעצמו. מספיק לו הגעלה. בסדר? לעומת זה, אם אני אפיתי לחמנייה, כיוון שהמגע בין הלחמנייה לבין התבנית, הוא מגע ישיר בלא מים בינתיים, הרי שהתבנית הזאת צריכה ליבון. כל אשר יבוא באש, אפילו שאין פה אש, החום גם לא חייב להיות כל כך גדול. אנשים שואלים, בוא נעשה כבר לא כך בולטו, לחמניות אפיתי אותם ב-180 מעלות, בוא נכשיר ב-180 מעלות, אבל לא כך הדבר. כבר לא כך בולטו, מה אומר לי? אומר לי רק באיזה מסלול אתה. אבל כל מסלול יש לו את ההלכות שלו. אם אני במסלול של ליבון, אני צריך את הליבון האיכותי ביותר. מהו הליבון האיכותי ביותר? עד שיהיו, הירושלמי אומר, ניצוצות ניתזים ממנו. או אמרו הראשונים כבר, שיתאדם, יעשה אדום. האחרונים כיום רצו לשער את זה בחום של משהו כמו 450 מעלות. שזה שיעור שברזל רגיל, שהוא לא ברזל שעבר הכנות מיוחדות, ברזל רגיל מגיע לאדמומית ב-450 מעלות, אז לכן אנחנו נתיר כבר בחום של 450 מעלות, אבל שום מערכת ביתית לא מגיעה לדבר הזה, מלבד התנורים של פירוליטי, אתם מכירים את זה? הם מגיעים ל-500 מעלות, אבל בהוראות כתוב לא לשים שם את התבניות תוך כדי. לא רק תבניות, גם את המסילות, כלום. מוציאים, מפרקים גם את המסילות, גם את המסילות, גם את הגומיות, מישהו אמר לי, לא, מה עוד צריך להוציא? לא צריך להוציא גומיות? מסילות? כן. רשתות והכל.
אז זה באמת ליבון קשה, זה ליבון מצוין. אבל אתם רואים שאי אפשר לעשות את זה לתבניות. לכן תבנית ששמתי עליה חלות, התבנית הזאת צריכה ליבון קשה, כך פסק מרן, ואין לנו דרך להכשיר אותם. כי אם אנחנו נגיע איתה לטמפרטורה כזאת, התבניות, אם הן לא תבניות נירוסטה תעשייתיות, אלא תבניות ביתיות רגילות, בדרך כלל הן לא עומדות בחום הזה, ואין לנו דרך להכשיר דבר שבא ביבש, במגע יבש יחד עם החמץ. בסדר? זה כלל בידינו. בכל זאת אנחנו מתירים כמה וכמה דברים מדין רוב תשמישו, והמקור של זה זה גמרא, גמרא אחת. הגמרא אומרת, רבינה בא לרבשי, שואל אותו, סכינה דפיסחה, איך אבדינן לו? מה אתה עושה בסכינים כדי להכשיר אותם לפסח? שאל אותו, אתה מה עושה? אמר לו, אני לדידי, אומר לו, חד את הכאבדינן, אני לוקח חדשים. טוב, אמר לו, תינח מרדה, אפשר לי, אתה עשיר כנראה. מה יעשה מי שלא אפשר לו? אמר לו, לא, גם אני לא התכוונתי שאני קונה סכינים חדשים. אלא מה אני עושה? כאין חדשים. מה זה כאין חדשים? אני עושה להם ליבון. מה החוכמה לעשות ליבון בסכינים? חוכמה, כי סכין יש לו ידית מעץ. אתה תשים את הסכין באש, תשרף הידית. אומר, יש לי פטנט. מה אני עושה? הוא אומר ככה, אני לוקח קטאיו בטינה, לוקח טיט, עוטף את הקט של הסכין, ואז שם את זה בתוך האש. זה מגן על זה. אחר כך אני מסיר את הטיט ומגעיל רק את הקט. אז אומר, אני לוקח את אומר, ועדר מעיילנה לקטאיו ברותחים. אני לוקח את הקט של הסכין ורק אותה אני מגעיל. אבל את כל הלאו, שזה עיקר הבליה, אני מרוויח שאני עושה בו ליבון. עד כאן רב אשי. הגמרא אומרת והלכת הרבה שיעשה חומרות והלכת על ההלכה אידי ואידי ברותחין. אנחנו לא צריכים ללבן את הסכינים אלא רק להגעיל אותם. בסדר? מה השימוש של הסכינים? כדי להבין מה החידוש שיוצא לנו, אנחנו צריכים לדעת מה השימוש של הסכינים. ישנה גמרא אחרת על סכינים בעניין אדם ששוחט בסכין של עבודה זרה. סכין של עבודה זרה, סוגיה דנה, האם זה נקרא שחיטה, נקראת הנאה ממשמשי עבודת כוכבים או לא, בסדר. סוגיה של הלכות עבודה זרה. שואלת הגמרא בדרך אגב, מה עם גאולי נוכרים? הרי הכומר של העבודה זרה מסתבר שהוא לא אכל שם בהכשרים הכי טובים, נכון? אז מה עם גאולי נוכרים? אומרת הגמרא, כגון שליבן את הסכין. שואלים הראשונים, אמרנו שסכין לא צריך ליבון, מספיק לו הגעלה. אפשר לומר, שואלים את השאלה הזאת 20 ראשונים. כל אחד שואל את זה בדרכו. האם סכין צריך, הרי למדנו סכין צריך הגעלה. למה הגמרא אמרה במסכת חולין לעניין עבודה זרה שצריך ליבון? מה? אנחנו נראה כמה חילוקים. נוסף על זה יש גם תוספתא. בגמרא שלנו בהלכות עבודת כוכבים כתוב, הלוקח מהגוי כלים מתחילה לפרט. כוסות, מה תעשה איתם? תשטוף אותם, לא יותר מזה. כוס של גוי, אפילו שהוא שתה בזה יין נסך. לא אכפת לי, תשטוף וזהו. למה? זה כלי שתשמישו. כוס, איך משתמשים בו? בצונן. נכון. עוד נראה את רוב תשמישו בצונן, בדיוק על כוסות. נדבר עוד רגע. לעומת זה, סירים ויורות, קדרות. איך יעשה להם? לוקח מהגוי סיר של גוי, יגעילו במים. שיפודים והסקלאות, זה בעצם, מה זה הסקלאות? זה רשת של מנגל. ושיפודים, שיפודים והסקלאות מלבנן באור. הגמרא מתחילה בזה. בתוספתא, הוסיפו פה עוד מילה. שיפודים והסקלאות וסכינים. פתאום סכינים גם הצטרפה לחבורה של צריך ליבון. שוב יש לנו את אותה דילמה, סכין צריך ליבון או סכין צריך הגעלה. מכוח הסתירה הזאת נולד, כאן נולד החידוש שאנחנו הולכים איתו היום כל הדרך, חידוש של רוב תשמישו. באמת, וזה נחלק לשני קצוות ראשונים. יש לנו שני תירוצים על השאלה הזאת. חלק מהראשונים תרצו רוב תשמישו, ומכוח זה הם התירו את רוב תשמישו, ונסבר איך הם הסבירו. וחלק אמרו תירוץ אחר, ואז הם מחמירים. בואו נתחיל בראשונים שתרצו רוב תשמישו. יש לנו את הרמב"ן, יש לנו רבנו תם בתוך הגמרא, שאומרים, יש שתי סוגי סכינים. הסכין שאמרנו ששחט בו בעבודה זרה, מדובר על סכין גדול. ששוחט בו בהמה. אומר, סכין גדול, לפעמים נועצים בו חתיכת בשר, ושמים אותו כמו שהוא על המנגל. דרך, לא רק לפעמים, אמרתי לפעמים, דרך לעשות כן. הסכין הזה שימש קצת כמו שיפוד.
זה היה התשמיש היהודי שלו. סכין שחיטה? זה לא סכין שחיטה, זה סכין של הגוי, ואני עכשיו תיקנתי אותו לסכין שחיטה. אתה צודק בעיירה, זה משונה. אבל זה היה דרכם כנראה לקחת את הסכינים הללו ולצלוט עליהם בשר. ככה הוא אומר, סכין גדול. ואילו הסכינים של רבשי של פסח, סכין קטן, רגיל, ביתי. סכין רגיל, אין דרך לצלוט עליו בשר. אומרים הראשונים, הרי גם סכין קטן לפעמים אתה הופך איתו את הבשר על האש. נכון? זה יכול לקרות. אומרים, לא, רוב תשמיש. בסכין של הגוי, רוב תשמישו היה על האש. או לא ממש רוב, אבל תשמיש מצוי. לעומת זה, פעם ב' שאתה הופך על האש את הסכין, תשמיש כזה לא מצוי, לא צריך לחשוש לו. זה חבל ראשונים שלם, הוציאים מתוך ההלכה הזאת, שיש סכין אחד שצריך ליבון, וסכין אחד שלא צריך ליבון, די בהגלה. למה? תלוי אם זה סכין שרובו שרובו בעגלה, או סכין שיש לנו תשמיש חשוב לפחות על כל פנים, תשמיש מצוי הרבה שמשתמשים בו על האש ממש. אם יש בו תשמיש הרבה, לכן צריך ליבון. כך אומר הרמב"ן מתרץ, כך מתרץ רבנו תם בתוספות, כך מתרץ מי עוד? יש לנו ריבם אומר ככה, יש לנו את הרשב"א שגם הוא פסק ככה, הרשב"א דיבר לעניין כוסות. אומר, כוסות לפעמים מחממים בהם, שמים בהם לחם חם. לא יודע, משונה קצת, אבל כך אומר, לפעמים שמים בהם. אומר, לא נורא, תשטוף אותם מספיק. למה הולכים אחר רוב תשמישו? דברי הרשב"א. הר"ן אומר את זה, ועוד הרבה ראשונים אומרים ככה. מנגד, ישנו תירוץ אחר על דברי הגמרא. חילוק אחר. יש הבדל בין פסח לבין איסורים. מה ההבדל? מה יותר גרוע? לא, אנחנו יודעים שפסח, אנחנו מפחדים מפסח, אבל פה יש כולה לפסח. זה איסור בלה, זה מותר. מצוין. יש, הגמרא אומרת, יש הבדל בין איסור הבלה להיתר הבלה. וכאן מגיע חידוש גדול, שהוא משפיע עלינו, לא ללחות פסח, עוד מעט נראה למה, משפיע עלינו ללחות בשר וחלב, לא ללחות פסח. אם יש לך כלי שבלוע מחלב, או בוא נדבר יותר מצוי, שיפוד שבלוע מבשר, או רשת וכדומה, או אתם יודעים מה, אפילו דבר מצוי יותר היום, מחוות טפלון. מחוות טפלון כיום רוב תשמישה ביבש, וגם כתוב בפוסקים ששם מעט שמן רק שלא ידבק, זה לא נחשב רטוב, זה נחשב יבש. גם תבניות של עוגה, לפעמים אתה מורח אותם בשמן, היום שמים נייר פרגמנט, אבל גם לפני זה היו שמים קצת שמן. מריחה של קצת שמן נחשבת עדיין יבש. מחוות טפלון, אצל רוב האנשים, יש אנשים שדרכם להשתמש בהרבה שמן כל הזמן, אז הם משתמשים בהרבה שמן, אז באמת זה כמו כל הסירים. אבל רוב האנשים, השימוש שלהם במחוות טפלון הוא בשמן מועט. שניצל אני מתגן עם הרבה שמן, אחרת זה לא נהיה טוב. חצילים צריך הרבה שמן, אבל הרבה דברים, אדם עושה חביתה, מספיק לו נקודה קטנה של שמן, זה נעשה טוב. מחוות טפלון, אדם עושה מלאוח, לא צריך לשים שמן בכלל, נכון? מלא שמן, אבל מצד עצמו זה יבש. יש לי דוגמה מלאוח, זה דוגמה למגע יבש חום כלי ראשון שמצריך ליבון את המחוות הזאת. בסדר? אז המחוות של טפלון כיום צריך ליבון. עכשיו חשוב להדגיש, בכלל, מחוות טפלון ישן, כמעט אין לו תקנה, הוא מלא, מלא, הוא סופג, מצב שלו קשה מאוד. אבל מחוות טפלון יפה ונקי, מחוות טפלון צריך בעיקרון ליבון. מחוות טפלון שבטעות עשיתי אותו חדש, קניתי אותו עכשיו, בטעות עשיתי אותו חלבי. לא, את זה רציתי לעשות בשרי. אז כאן יש חידוש. דבר שצריך ליבון, אם הוא בלה רק היתרה, די לו בהגעלה. איפה החידוש הזה נאמר? אתם יודעים? נאמר בבית המקדש. איפה? ידעת. בבית המקדש. למה? מה שייך בית המקדש? בית המקדש, היו אוכלים בבית המקדש הכהנים, ואם גם הישראל אוכל חטאת. כמה זמן חטאת מותר לאכול אותה? תוך כמה זמן? שני ימים ולילה אחד, קדשים קלים. יש דברים שזה כמו שאתה אומר, רק עד הבוקר. יש כל דבר כדינו, יש עולות. מה? שני ימים ולילה. טעם מה יש לסרב? שלמים זה שני ימים. כן, וחטאת מה? יום ולילה. חטאת יום ולילה, מחילה, צודקים. שלמים שהם קדשים קלים זה שני ימים ולילה. אחד, חטאת זה צריכה יום ולילה, אמת, מצוין. שר כוח. אז עכשיו שוב, אז אני עכשיו ניצא בבית המקדש, הכהן הזה, הוא צולה את החתיכות שהוא אוכל בשלמים, יש לו חתיכות שהוא אוכל. עכשיו, השארתי את הסיר בצד או את השיפוט בצד, לאחר כמה זמן, מה קורה לדבר, מה בלוע בתוכו? בלוע החטאת, בלוע הבשר הזה.
הגיע הזמן עלות השחר, פתאום נהיה, הבלוע נהיה איסור. עכשיו הוא ירצה לצלוט באיזה משהו אחר, יצא טעם איסור לתוך הקורבן הבא. מה עושים? מה עשו הכהנים? הגמרא אומרת, עשו לכל הדברים הגעלה. לא הצליחו לעשות ליבון. למה? לא בגלל שהקלו בבית המקדש. למה? אומרת הגמרא, עכשיו, מיד אחרי שהוא גמר לאכול, הבלייה יתר או איסור? אומרת הוא יתר. נכון? אלא מה? יגיע שעה מסוימת, יהיה נותר. כמו שאתה אומר, זה יהיה איסור, ייווצר איסור חדש. כעת זה מותר. אומרת הגמרא, כיוון שזה יתר הבלה, תכניס את זה לתוך המים החמים, מה יצא? יצא 90%. לא הכל יצא. אדם שלוקח לשיפוד של איסור והגעיל אותו, הוא לא יכול להשתמש בו, אפילו לא לחם, אפילו לא לשים אותו בסיר. למה? כי נשאר בפנים משהו שלא יוצא רק באש. לכוח של האש יש כוח בדרגה הרבה יותר גבוה מאשר הכוח של המים. זה מובן לנו. אז הוא אומר, משהו יישאר, אתה צודק, נכון. נשאר משהו. אבל כדי ליצור איסור חדש, איסור נותר שיחול מההתחלה איסור חדש, אין כוח אלא אם כן האיסור עומד בתוקפו. אם הוא בלוע, אבל הנה הקלשתי אותו ללשון הגמרא, הקלשתי. נהיה קלוש, נהיה חלש, יש, אין כוח לאיסור נותר לחול על הבליה. זה בית המקדש. מה זה נוגע אלינו? נוגע אלינו לחלב. חלב, כעת הוא היתר או איסור? היתר. מה אני רוצה עכשיו? לשים פה איסור, לשים פה בשר, שאם הבשר ייפגש עם החלב, ייווצר איסור. כדי שייווצר איסור צריך שיהיה חלב איכותי. אבל אם החלב הוא קלוש וחלש, הרי שהחלב הזה כבר לא יכול ליצור איסור חדש. ולכן, מחוות שבלה חלב שאני רוצה להכשיר אותו, אני יכול להעביר אותו מבשר לחלב בהגעלה. אפילו לא, או עדין תבנית. אמר לי מישהו, התקשר לבית ההוראה, אמר, קיבלתי תנור מדודה שלי, תנור טוב, יש שם שתי תבניות, אחת חלבית, אחת בשרית, אבל היא כבר לא זוכרת איזה. היא זקנה היום. אני שואל אותה, היא לא זוכרת להגיד לי. מה אני עושה? אמרתי לו, ברור שלא ישתמשו גם בשר וגם חלב. הוא אומר, ברור, היא דתייה, היא מקפידה. זה פשוט, אחד בשר, אחד חלב. אמר, אז התשובה בזה, שהוא יכול להגעיל אותם, הוא כבר לא יצטרך ללבן אותם. עכשיו, תוספת עוד יותר נוחה, להגיד זה גם קשה. למה זה קשה להגעיל? כתוב, אך את הזהב ואת הכסף. מה זה אך? שישאר רק זהב וכסף ובדיל ונחושת, יהיה כלי נקי לגמרי. אבל אם נשאר עליו קצת אבנית, קצת לפעמים יש שחור כאלה של הסירים, כל הדברים האלה יכולים לעכב בהגעלה. הגעלה זה דבר מסובך. כן? שמעתי אחד מרבני הערים שלא הרשה לאף אחד להקים הגעלת כלים בערב פסח, חוץ מאחד מרכזי, הוא העמיד כמה מרכזים, והוא העמיד שם משגיח מטעמו. אומר אנשים, אומר, אני שם משגיחים בכל החנויות, בכל הזה, אומר, זה לא מגיע לאיסור שהם יקשלו. והוא עומד, כל אחד שבא להטביל תגלי, הוא צריך לעבור אצל המשגיח לקבל אישור. המשגיח מסתכל על הסיר, לא, תחזור הביתה לשטוף את זה. לא טוב. למה? יש פה ליד הידית, יש קצת שומן. תסתכל טוב, יש פה ככה. צריך כדי לקבל הגעלה איכותית, אנחנו צריכים להגיע לניקיון מושלם. לעומת זה ליבון, לא חייב הגעלה. בסדר? שורף. ליבון קל זה מחלוקת. בכל אופן, התבנית הזאת, אם אני לוקח אותה ומלבן אותה, ליבון קל, לא, אמרנו כמה זה ליבון? אמרנו 450 מעלות. יש גם ליבון קל. מה זה ליבון קל? פוסקים אמרו, ליבון קל שיהיה קש נשרף עליו. שהיא תיקח את התבנית אחרי שהתחממה. תשים עליה איזשהו נייר דקיק, הוא יישרף. הטמפרטורה הזאת היא 200 מעלות ומעלה, 250 בוודאי, זה קש נשרף עליו. עשינו ליבון קל. אז ליבון קל, דבר שצריך הגעלה, ליבון קל מספיק לו. אדם קרא והכניס כף, תמיד היה, נכון? הכניס כף חלבית לסיר הבשרי. כלי ראשון, מרק. אתה צריך להגעיל את זה. עכשיו, איך אני אגעיל את זה? אני לא יודע להגעיל. יכול לקחת את הכף הזאת, לשים אותה בתנור הרבה זמן, עד שהיא נהיית ליבון קל, ליבון קשה, לא תהיה לך שחורה. ליבון קל כבר מספיק לה, שמת אותה 250 מעלות, הכשרת את הכף שצריכה הגעלה, אני מדגיש, כף שצריכה הגעלה, ליבון קל מועילה, בסדר? לא כף שצריכה ליבון, כף שצריכה הגעלה, ליבון קל מועילה, בסדר? אז נחזור לענייננו, אותו אחד ששאל על תבניות, מה? כף זה יותר טוב.
ליבון קל הוא לא פחות טוב מהגעלה. כך כתבו הראשונים כבר. בסדר? אז הכף הזאת בחלבית שתחבת אותה בתוך מרק בשרי, מה היא צריכה? היא אומנם איסור הבלה, אבל הגעלה. למה? כי זה בלה במים. כן, אפילו אם היה מכניס אותו לתוך סיר של מרק לא כשר, גם אז היה צריך רק הגעלה, לא יותר מזה. נכון? נחזור לענייננו, לאותו תבניות של אותו אדם שקיבל את התנור. קיבל תנור, מאחד חלב, אני התבלבלתי לגמרי. במצב כזה שהוא התבלבל ואין לו פתרון, יכול להסיק את התנור בצורה איכותית טובה, ישיר את התבניות בפנים אחת אחת, חצי שעה כל אחת, אתה תקבל ליבון קל בוודאי, וכמובן ינקה, צריך לנקות, אני לא אומר שהיא לא צריך לנקות, מה אתה אומר? לגבי התבניות, אם היא לא זוכרת, כנראה יכול להיות כבר כמה שנים לא התחמשה. זה לא תופס עם כמה... יש גם כולה כזאתי, נכון, זה כולה בדיעבד, שאחרי 12 חודש, אבל לא סומכים עליה ככה. בסדר? זה רק במקומות שאין לנו ברירה. הרב הביא את זה בספר, זה רק בעוד כמה... בפני עצמו זה לא עוזר. יש לך סיר שלא השתמשת בו שנה, אתה לא תשתמש בו עכשיו לאיסור. לא, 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 לא. זה רק בצירוף נוסף של עוד כמה הכשרים. אם אתה לא יכול להגיע לליבון, אז סומכים על זה. הרב מביא את זה לעניין כלי חרס, שאי אפשר להגיל אותם. שאי אפשר, צריכים לזרוק אותם. שם הוא אמר, על ידי הגעלה שלוש פעמים, שבעל האיתור אומר שמועיל, טוב, לא נאריך בזה, בסדר? נחזור לענייננו עכשיו. כן? איפה אנחנו? אמרנו היתר הבלה. היתר הבלה, כתוב בגמרא, היתר הבלה, אפילו דבר הצריך ליבון, מספיק לו הגעלה. אומרים אותם ראשונים, מיושב. רב אשי, שאמרנו הלכה שמספיק להגעיל סכינים. למה? למה מספיק להגעיל? הרי אני הופך איתם על האש גם כן לפעמים. הרי הם גם משמשים בליבון. אומר, לא, היתר הבלה, זה היה פסח. פסח זה היתר הבלה. ואילו בגמרא שמה, בעבודה זרה, זה איסור הבלה. בסדר? יש לנו עכשיו שני תירוצים. כל תירוץ בדרך כלל לא קיבל את היתר של השני. אחד חידש שפסח הוא היתר הבלה, והשני חידש שפסח, שבכל כלי הולכים אחר רוב תשמישו. שני חידושים. החידוש הזה שחמץ הוא היתר הבלה, חלק עליו כבר הרמב"ן. אמר, מה פתאום? יש הבדל גדול, ואתם תשימו לב, זה הבדל דק, אבל יפה. בין חמץ לבין חלב. בין חמץ לבין נותר. שימו לב, חמץ הוא חמור יותר. נכון שכעת הבורקס הזה הוא כשר באכילה, נכון? הוא היתר. אבל לא צריך להיווצר משהו חדש כדי לאסור. בשר וחלב צריך להיפגש, ליצור פה משהו חדש. נכון? משהו צריך להשתנות בחפץ. אותו דבר נותר. נותר צריך להגיע לזה תאריך מסוים, שהתאריך משנה אותו. היה בשר כשר, נהיה נותר. חמץ הוא אותו חמץ היום ואותו חמץ בפסח. הוא לא צריך להשתנות. אלא מה? התורה אמרה, היום מותר, מחר אסור. אבל החמץ עצמו לא משתנה. מה הסיבה שהקלנו? אתם שמים לב לחילוק הדק? זה חילוק שכותב אותו הרמב"ן. אתה אומר, גם הנותר תלוי בזמן, נכון? אבל תשים לב להבדל. יש שהזמן משנה את הדבר עצמו. הזמן משנה את החפץ. החפץ הזה היה קורבן כשר, נהיה נותר. הוא השתנה. ויש שהחמץ לא השתנה. החמץ הוא חמץ. רק יש זמן שחמץ מותר, נכון? ויש זמן שחמץ אסור. אבל החפץ לא משתנה. מה הייתה הסיבה שהגמרא אמרה לי ששיפוד בנותר מותר להגיד? למה? כי לא יהיה כוח ליצור איסור חדש. אומר הרמב"ן, בחמץ לא צריך ליצור איסור חדש. פסח מגיע, פסח מחכה למישהו. פסח מגיע כמות שהוא. אתם הבנתם את זה? בקיצור, יש לנו שני ראשונים, שני קבוצות ראשונים. אחד אומר, חמץ היתר הבלה, וחלק אומרים חמץ איסור הבלה. בסדר? חמץ היתרה או איסור המת, שוב, מחלוקת ראשונים גדולה. ועכשיו כך. בסדר? בעצם חמץ הוא עומד על התפר שבין איסורים גמורים, הוא לא איסור גמור מצד אחד, לבין היתרים גמורים, הוא גם לא היתר גמור, הוא מצב ביניים. לכן הראשונים נחלקו בו. חלק אמרו חמץ הוא איסור בלה, חלק... מה הלכה בזה, חמץ היתרה או איסורה? מכל מי שאמר משהו צדק, כי יש בזה סתירה במרן. אבל לענייננו אנחנו הכשר כלים, חמץ איסור הבלה. בסדר? ואני אגיד מה הדוגמה הכי פשוטה. שיפוד. שיפוד שצלית עליו איזשהו בשר, וטיבלת אותו בתערובת הבית. אתם יודעים, תבלינים שהם תערובות, הרבה פעמים מכילים חמץ, בכל מיני צורות ווריאציות. תבלינים זה לא תמיד, תבלין טהור, פפריקה, כמון,
כמון, טוב, כמון זה עוד פרשה בפני עצמה. אבל תבלינים טהורים יכולים לא להכיל. תערובות הרבה פעמים מכילים חמץ. אז יש לו, הוא הכין לו איזשהו, או ניקח רשת של מנגל. רשת של מנגל, חיממת עליה את הפיתה. הרשת הזאת בלעה חמץ בצורה מעודרת. האם יספיק לרשת הגעלה, או שאני אצטרך ליבון קשה? פסק מרן, כמו שאמרת, זה תלוי אם זה חמץ היתרה או איסורה, נכון? זוכרים, אם זה היתרה, היה מספיק לזה הגעלה, אפילו שזה בלה. היתרה בלה הוא קל יותר. אומר מרן, השיפודים והסקלאות מלבנן באור. מרן הכריע לנו, ואין בזה ספק, וכך ההלכה. שיפודים והסקלאות של פסח, מנגל של פסח, צריך לדעת את זה, מנגל. מנגל, כדי להכשיר אותו, צריך ליבון. איזה ליבון? ליבון קשה. דרך אגב, חשוב להעיר פה, אנשים מגיעים לכל מיני צימרים ודברים, יש שם מנגל ציבורי כזה, מאוד בעייתי. מנגל ציבורי, מטבע הדברים, עשו בו דברים לא קשרים, לצערנו. מטבע הדברים. אני לא יודע מתי, אם אתמול או לפני שבועיים, עשו בו דברים לא קשרים. מה אדם אומר? אני שם גחלים, אני עושה לו ליבון. לא נכון. למה לא נכון? תשים, תקחו מנגל גז אפילו טוב, במצב רגיל הוא לא עובר את ה-300 מעלות. מנגל איכותי וחזק. יש לו את המתחום, אתם מכירים את זה עם המתחום? מצב רגיל, 350 זה נדיר. אבל באמת, אם תיקח את המנגל, תסגור אותו ותחמם אותו אש חזקה הרבה זמן, בלי דברים, הבשרים לוקחים לו את הקור, בלי בשרים, תשאיר אותו, הוא באמת יכול להגיע ל-400 מעלות פלוס. זה נכון. אבל מצב רגיל, שאדם אומר, אני כבר עשיתי ליבון. לא, זה לא ליבון. ליבון, אתה צריך לעשות אותו בצורה, ברמה מאוד גבוהה. וקשה לעשות ליבון. אדם שמגיע לצימר, סחבת איתך 17 מזוודות, סחוב גם מנגל. לא נורא. בסדר? רק הרשתות. לא, אז אתם אומרים רק רשתות, אני לא אוהב את היתר הזה, אני אגיד לכם למה. מטבע הדברים, כשאדם שם רשת, קודם כל יש שוליים, שהשוליים האלה, הבשר נשען עליהם בצורה יפה. לא פעם ב. יש את כל השוליים, השוליים נשאל עליהם, השוליים אתה לא החלפת. מלבד שהבשר הרבה פעמים שוקע, יש לנו כל מיני, אתה שם את הרשת על הרשת. אלא אם כן אתה מצליח להוציא את הרשת יותר טוב. לפעמים אתה לא יכול להוציא את הרשת. הרשת לא תמיד אתה יכול להוציא אותה. איפה יעמוד הרשת? מנגל גז. אתה מוציא את הרשת, אז איפה אתה שם את הרשת? בדרך כלל אתה לא יכול להביא את הרשת מה שיש. אתה מביא רשתות יותר גדולות או יותר קטנות, ואז אתה... אתה מביא רשת גדולה, יכול להיות מצב, בקיצור, צריך המון המון תשומת לב וזהירות, כדי להגיע למצב כזה שהבשר לא ייגע ברשת הישנה, כי הליבון שאתה חושב שעשית במצב נורמלי, הליבון הזה לא מספיק, כי זה איסור הבלה, לכולי עלמא איסור הבלה, חשש גדול וחשש אמיתי של איסור הבלה, ולכן לא להשתמש ברשתות. אני שמתי בשר טוב, אבל לפניך... גם הערבים. לא רק ערבים, לצערנו לא רק ערבים, לצערנו. מצב היום לא טוב. אנשים שמים מכל הבא ליד על המנגל, יכול להיות איסורים גמורים, מצוי מאוד הדברים האלה. כן, מלבד, אפילו, כן, להתעלם מהעניין של בשר לא חלק, נגיד שזה בסדר. אבל עניין של, אני מדבר על איסורים ממש, שהדברים מצויים לצערנו, הערה להקפיד. אותו דבר, מנגל שלך של כל השנה, לפסח, אל תסתפק בהחלפת הרשת. הפיתה שאתה שמת, היא נגעה בכל השוליים האלה. אלא אם כן, אתה עושה לו ליבון, אבל ליבון קשה. זה לא עושים את זה עם גחלים סתם. עושים אותו עם ברנר, עושים אותו או עם מנגל גז. אתה יכול להגיע איתו לליבון קשה, אמרתי, אחרי חצי שעה של הדלקה. אם הוא סגור, אתה יכול להגיע. היום יש מתחום שמוכרים אותו בזול, שבודק עם אינפרה אדום. אתם מכירים את זה? הרבה משגיחי כשרות משתמשים בזה. אתם מכירים את זה? הוא נותן לי אינדיקציה אם זה יגיע ל-450 מעלות. זה דוגמה, אדם שרוצה להכשיר מנגל בצורה רצינית, ישקיע את הדבר הזה, יש לכם עכשיו חודש להספיק לקנות את זה. בסדר? אז זה באמת... יש שעונים על המנגל. כן, בדרך כלל השעון לא מגיע ל-400 מעלות, הוא עד 300. אתה רוצה לדעת אם הגעת ל-400 פלוס. בסדר, אוקיי, בסדר, כל אחד, אני, שוב, אני רק מאיר פה, מאיר פה את תשומת לב הציבור. אדם שסתם מחמם את המנגל, במצב נורמלי, זה לא הגיע להכשר, לא בצימר ולא לפסח. נחזור לענייננו אנו. אמרנו, חמץ היתרה או איסורה, פסק מרן שמה? לענייננו איסור הבלה. לכן, איזה קו צריך ללכת מרן בסתירה, בסכינים? הקו של איסור הבלה והיתרה לחלק בין פסח לבין עבודה זרה, הקו הזה קצת נחלש. למה? מרן לא פסק אותו.
בואו נלך עם הקו השני של הראשונים, שאומרים שהולכים בכל דבר אחר רוב תשמישו. בסדר, אז הבנו את המקור של רוב תשמישו. עכשיו, חלק מהראשונים, ובואו נראה, מה פסק מרן להלכה? מרן פסק מילים מפורשות. כל כלי הולכים בו אחר רוב תשמישו. לכן, אומר הקערות, מה זה קערות? צלחות, שפה יותר פשוטה שלנו. הצלחות שלנו, שלפעמים משתמשים בהם, אומר מרן, היום לא מצוי כל כך, אבל בימיהם, בתור מכסה לסיר. היו לוקחים צלחת, שמים אותה בתור מכסה לסיר. עכשיו כמובן, איזה צלחת לא מזכוכית, נכון? למה לא מזכוכית? זכוכית לא בולעת. לפי מרן, זכוכית... לא, זכוכית היא שיעה, היא לא בולעת, לא כבוא לוקח פולטו. לא בולעת בכלל, היא חלקה. מה זה שיעה? מה פירוש המילה? כתוב את זה בפרשת לגבי יעקב ועשיו. כתוב גבר שאייה, נכון? יעקב איש חלק, כך כתוב אם אני זוכר נכון. שאייה זה חלק, חלק הכוונה, נכון, מילה מזה, נכון. שאייה זה חלק. אז יש לנו עכשיו, זכוכית היא חלקה. לפי דעת הספרדים, זכוכית לא צריכה הכשר, צריכה ניקיון כמובן, שלא יישאר בו לכלוך, אבל זכוכית לא בולעת. לכן כל כלי הזכוכית אנחנו יכולים להשתמש בהם גם בפסח לכתחילה. האשכנזים החמירו בזה בתרתי, גם שזה בולע וגם שאי אפשר להכשיר את זה. החמירו בתרתי, המורדכי כתב, אני חושש, אולי זה חרס. למה זה חרס? כי זה עשוי מן החול. זה נכון, באמת זכוכית עשויה מחול. אבל התוצאה שהתקבלה היא שונה לגמרי מחרס. נכון? 180 מעלות. חרס הוא באמת סופג בצורה מאוד מאוד גבוהה. לעומת זה, התוצאה, החלקה של זכוכית, היא חלקה ביותר. לפי דעת הספרדים, לכתחילה אפשר להרכל בזכוכית שלא צריך להכשיר אותה בכלל. אבל צלחות שדיבר עליהן מרן. מה זה צלחות? נגיד צלחת, אפילו יכול להיות צלחת מעץ, צלחת ממתכת, צלחת מחרסינה, כל הדברים הללו, חרסינה לא, כי אפשר, זה חרס. אבל צלחות כאלו, אם הוא שם אותם לפעמים, הוא יודע ששמתי את זה בתור מכסה לסיר. הוא נתקע בלי מכסה, הוא שם את הצלחת. הוא יודע בבירור. הוא אומר מרן, כל כלי הולכים בו אחר רוב תשמישו. במה התשמיש של צלחת בדרך כלל? איך רוב תשמישה? באיזה חום? כלי שני. אפשר להעיר יותר, אולי עירוי מכלי ראשון. גם נכון. אבל יש גם מצוי, עירוי מכלי ראשון מצוי הרבה. לא צריך שיהיה ממש רוב. אם התשמיש שלו מצוי הרבה, שאתה שופך בכלי ראשון לצלחת, אז זה כבר צריך עירוי. הרב כתב להלכת צלחות צריכות עירוי. בסדר? לכתחילה צלחות צריכות עירוי, לשפוך עליהם מים רותחים. זה לא דרגה של להכניס אותם לתוך מים רותחים, זה הרבה יותר חלש. די בזה. פעם אחת שמתי את זה על האש, אומר מרן, כל כלי הולכים בו אחר רוב תשמישו. מנגד, הרמה הביא דברי הרעבייה, הרעבייה החמיר בכוס של קידוש. אתם מבינים מה להחמיר בזה? אומר, כוסות של כסף שלנו, אומר, אפילו שרוב תשמישם בצונן, שותה איתו יין, מה הוא שותה? אומר, פעם בי לוקחים יין עם קצת בשמים, תבלינים הוא מתכוון כנראה, ופירורי לחם ומחממים אותם. לא אהבתי את המתכון, ככה הם עשו. בסדר? בכל אופן, זה ככה הם עשו. אומר האבייה, צריך להגיל אותם. אומר, כמה אני עושה את זה? נגיד אני עושה את זה פעם בכמה חודשים. אומר, לא משנה. חיישינן למיעוט תשמיש, לתשמיש נדיר ונידח. וכך פסק הרמה לכתחילה. רמה אמר, חוששים למיעוט תשמיש. לכן, צלחות, כוסות, כל הדברים הללו, אומר הרמה, כל מה שיש לחוש בו, שמה השתמשת בו פעם אחת בחם, לא יעזור שטיפה, תעשה לו הגעלה. כל מה שיש לחשור ששמת אותו על האש ישיר, לא יעזור. לפי זה כל הסירים, תמיד לפעם בי אתה שמת בסיר משהו אחד יבש. עשית אצלי קידר, עשית איזשהו, שמת, אמרנו, שם לחם על, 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 על הסיר. עוד נדבר על זה, מה קורה לחם ששמים אותו על הסירים בשבת, נכון? שמתי לחם על השבת. אז כל הסירים לפי הרמה צריכים, מה? הצטרכו ליבון. ליבון חמור. ליבון חמור. לעומת זה, לפי דעת מרן, מה הצטרכו? הגעלה. עוד נראה, באמת, צריך לדעת, גם לאשכנזים יש כולה במקום צורך, שחידש אותה פרי מגדים. הוא אומר, כל מה שצריך ליבון בפסח זה גם מחלוקת. הרי יש אומרים יותר הבלה. אז הוא אומר, בין ליבון להגעלה, יהיה אפשר להקל עם גם רוב תשמישו. נגיד סיר, ששמתי עליו פעם אחת פיטה, בסדר? או שבישלתי בו, נגיד פתיתים. פתיתים בשלב מסוים, הם יבשים לגמרי, הם ספגו את כל הנוזלים. יש לי עכשיו בישול יבש לגמרי, נכון?
הראש אומר, עדיין זה נקרא לחלוחית, אבל פשטות זה נקרא יבש. אז האם הסיר הזה של הפתיתים צריך עכשיו ליבון לפי הרמה? בעיקרון כן. הפרי מגדים אמר להקל, הרמה אפשר, אמר, אפשר לסמוך על זה בשעת הדחק. טוב, זה בעיות של האשכנזים. בוא נגיע אלינו. נכון? יש פה אשכנזים עכשיו? יש פה? יפה, אז אני אתחשב בך, בסדר. ובאמת, אתם רואים, אנחנו כמה קולות שהספרדים נוהגים להכשיר את התנור, אתם רואים, אשכנזים לא מחמירים. כאן מתחיל, כאן זה נולד הדבר הזה. רוב תשמישו כן או לא. ניקח את התנור. תנור, במה הוא בולע? בולע זהה, פית בולחם, בלע זהה מעליכם. זהה דינה כרטוב. בסדר? יש אריכות בזה, זה היה דינה כרטוב. לכן יספיק לתנור הגעלה. איך עושים הגעלה לתנור? נו? לא, לא, לא. הגעלה, הבאנו עוד פתרון להגעלה. ליבון קל, מצוין, מצוין. איך עושים? אז לכן עכשיו, אז מה אנחנו עושים לתנור? עושים לו ליבון קל והוא כשר. לפסח. למה הוא כשר לפסח? בגלל שרוב בליעתו היא בזיעה הזאת, עם כל מיני לחלוחיות. אבל אתה זוכר, שבוע שעבר הוצאת את הלחמניות, נפל לך לחמניה אחת פנימה. היא נגעה בתנור עצמו. תגיד ליבון קשה. אז כאן האשכנזי יגיד מה? לכתחילה ליבון קשה. אתם מבינים? זה בעיה. מפה נולדה החומרה הזאת, שהרבה פעמים אשכנזים מקפידים בעניין הזה של ליבון חמור להרבה דברים. ואז ממילא לא מכשירים את התנור לפסח. לעומת זה אנחנו הספרדים ביתר, במיקרוגל, בתנור, וכל הדברים הללו אנחנו מתבססים על זה שרוב תשמישו הוא רק בעדים, בזיעה. מה עם התבנית עצמה? אי אפשר. אין לה פתרון, צריך לזכור את זה. לתבנית אין פתרון. למה? התבנית רוב תשמישה במה? רוב תשמישה, אפילו אם אתה עושה, נגיד, תספור עכשיו אחורה, תבדוק, עשית 12 פעמים חלות, 20 פעמים עשית אוף עם רוטב משהו, לא יודע מה. זה לא עובד ככה. התשמיש המיועד שלו זה עדיין נקרא בכלל רוב תשמישו. בסדר? אז התשמיש המיועד לתבנית מהו? גם לשים עליה לחמניות. זה הייעוד שלו, עושים מוגעות, עושים דברים. אז אדם לא יכול להגיד, זה אצלי מיועד תשמישו, אלא אם כן זה דבר שזה בכלל לא הסטנדרט שלו. לחם שנופל, זה לא בסטנדרט. זה לא מעניין אותי, אני יכול להתיר. אבל תבניות אין להם פתרון ואין להם היתר, וצריך לעשות להם ליבון קשה וחמור, שוב, במקומות העשייתיים, בהכשרים של רבנות, בהכשרים המעודרים, מקפידים לקנות ציוד חדש, מה שאפשר. אני יודע שהיה הוראה כזאת של בדץ בית יוסף בכמה מסעדות, לקנות ציוד חדש של תבניות. בהכשרים של רבנות שעושים לפסח, בא המשגיח, לוקח ברנר גדול ועובר על זה. עכשיו תלוי כמה המשגיח הוא רציני, לפעמים מביאים שניים, שלושה בחורי ישיבות צעירים שלא כך יודעים את האורות, מה אמרו להם לעבור? הוא לוקח את הברנר, הוא עובר, כמה מעלות זה מגיע? הברנר עצמו רותח, אבל תמדוד את התבנית, מה הגעת איתה? לפעמים לא מגיע, כמה? לא, בוא נקווה שזה כן לפחות. 200 מעלות, נקווה שמגיע. אבל נקווה, הוא עובר ככה על המשטח, אז באמת במשטחי נירוסטה שמועיל להם הגעלה, וזה יועיל לליבון המהיר הזה. כי קש נשרף עליו, אני מקווה שקש נשרף עליו, כן. אבל כדי להכשיר את התבניות עצמם, ואת הכלים שנוגעים באוכל באופן ישיר, כאן הוא חייב לעשות ליבון קשה וחמור, שיהיה לפחות 450 מעלות, הוא צריך לשעות עם הברנר, לחכות עד שממש, לחכות זמן עד שזה יגיע לטמפרטורה הזאת. בסדר, זה הערה, ולכן כמובן אנחנו נמנעים מלסמוך על סתם אדם שאנחנו לא יודעים שהוא אחראי. בסדר? הסכום כן. לא מתבשל עם האוכל. הסיר כן, אז הגעלה. כן. הסכום לא מתבשל, הוא מכלי שני אחד. אמת, מזלג. מזלג לא חייב הגעלה בכלי ראשון, אמת. מזלג מספיק לו, לא. מזלג רוב תשמישו בכלי שני, כתוב מפורש בפסקים. מזלגות, סכינים, פרטיים של האדם. נכון, שהכנסת אותו פעם אחת לסיר. נכון. בכל זאת, רוב תשמישו במה? רוב תשמישו באוכל שלך, הוא מיועד סכום ליד הצלחת, תאכיל אותו כלי שני. אז לא חייב הגלה, מספיק להראות עליו, או לעשות את הכלי שני, זה אותו דבר, יותר קל כבר להראות, לשפוך עליו מים רותחים בצורה יפה, הוא נהיה מוכשר כמובן אחרי ניקיון, בסדר? אבל כן, זה הדין במזלג, מה אתה אומר? בסדר? אז, מה? החצובות. חברים אולי. חברים, אותו דבר. כן, אוקיי, באמת סתם שאלת, עוד רגע נמשיך ברוב תשמישו. המעבירים האלה,
אני יכול להתייחס להם בשתי מישורים. מישור אחד, על מנת שאני רוצה לשים עליהם אוכל ממש. כמו האלה שאוהבים לשים חציל על האש. חציל על האש לעשות בפסח אין יותר. בגלל, אלא אם כן, אתה תעשה לחצובות האלה ליבון קשה וחמור. בסדר? אבל מה? רגע, עוד רגע. אבל, רגע, לרוב התשמיש שאנחנו משתמשים בחצובות זה לשים עליהם סירים. כדי לשים סיר, אפילו חצובה שלא הכשרתי, מעיקר הדין, אני יכול להניח עליה סיר כשר, ולא יקרה כלום לסיר הכשר ולא לאוכל. מעיקר הדין. בכל זאת, אנחנו כולנו לוקחים את החצובות האלה, אחרי ניקיון, קודם כל משל עם שומן, בכלל זה בעיה, אחרי ניקיון יסודי, עוטפים אותם בנייר כסף. למה? מה הסיפור של הנייר כסף? לפעמים נשפח לך טיפה אחת של מים על החצובה, היא תוכל להעביר לך, אם יש מים בין החצובה לסיר, היא כבר יכולה להעביר טעמים. יבש, ברזל וברזל רותחים יבשים, לא מעבירים טעמים. אין הבלוע יוצא מחתיכה לחתיכה בלא רוטב. למדו מזה הפוסקים גם לכלים. כלי לכלי לא יכול להעביר אם אין רטיבות בינתיים. בסדר, לקחת פלטה של שבת, שמת עליה סיר, אפילו שהפלטה שמת עליה לחם, הפלטה לא תעביר איסור. אבל בכל זאת אל תעשה את זה בלא כיסוי ובלא הכשר. למה? כי מספיק שטיפה אחת טיפול לך בין לבין והסתבכת. לפעמים שמת על זה תמנית חד פעמית, פתאום נהיה חור, אתה מגלה שיש שמן למטה. מה, הכל נאסר? תתחיל להתעסק עם זה. נטלף, מותר, לא מותר, דיעבדים גדולים. לכן שוב, אנחנו מכסים, הרעיון של הנייר כסף נועד למנוע את התקלות הללו. אבל לשים על זה חציל, מה שאתה אמרת, בפשטות, כך טוען מורבי בתוקף, לא יעזור נייר כסף. נייר כסף, רואים את זה בחוש, הוא כן חדיר, אם תשים עליו חציל שהוא מטפטף, הוא כן חדיר לנוזלים ברמה מסוימת. אי אפשר לסמוך על הנייר כסף. מה? יש מספרים לנייר כסף. הנייר כסף עווה, כמה פעמים יכול להיות שיהיה מותר. בסדר, אבל כהנהגה, הנהגה לא טובה. בסדר? יותר טוב לא ללשים חציל. שבוע אחד תאכל חציל בתנור, לא נורא. בסדר? אז שבוע אחד תוותרו על החציל על המנגל. וגם, לא יודע, יש כאלה שאוהבים לשים מצות על האש, לחמם אותם, לא לעשות את זה, לעשות באוויר מי שרוצה, או דברים כאלה, לא לשים אוכל ישיר על גבי החצובה. והמצה על הרשת שבתנור? על הרשת שבתנור, אם אתה לא משתמש בה בקביעות, יש כאלה ששמים... אם אתה משתמש ברשת, זה חשוב ההערה שהוא אומר. רשת יכול להיות לה שני יהודים. הייעוד הבסיסי של רשת, מה היא? לשים עליה תבנית. ואז היינו יותר רגועים. הבעיה שהרבה אנשים שמים לחמניה 5 דקות בתנור. אוקיי? הרבה אנשים עושים את זה, שמים את זה ישירות על הרשת. אנשים שעושים את זה, הרשת נהיה לה דין תבנית. בסדר? אז הרשת הזאת היא לא מועילה החימום שאתה עושה לה עם הלחם, עם התנור. היא צריכה ליבון קשה, כי כבר זה השימוש שלך בה. לכן, כן, אולי תגיד, זה מיעוט תשמישו. לא, אם אתה עושה את זה בקביעות, זה לא נקרא מיעוט תשמישו. זה תשמיש שהוא הגיוני לזה. אנשים שזה המנהג שלהם, יקפידו בדבר הזה. מה אתה אומר? נייר כסף, אפשר לשים על זה. נייר כסף בצורה טובה, כמה פעמים. ואז מה אתה רוצה לשים על זה? מצה? לא. לשים על זה תבניות? בסדר. לשים תבניות בלי שום קשר. לשים תבניות, לא עוד פעם. לשים תבניות, אתה חייב להכשיר את זה. הכשירים ובסדר. כן. אבל גם תכסה אותו. למה תבני צריך עכשיו? בעיקרון ככה, בשביל לשים תבניות, שוב, זה חוזר לחצובה. לא צריך הכשר, כי כלי לכלי לא מעביר. אבל, מה הבעיה? הבעיה שלפעמים נוזל, לפעמים נשפח. אם נזל לך, יש לך חור עכשיו בתבנית אחת פעמית, ונגע בין זה לזה, זה יכול להעביר טעם. אנחנו מקפידים על זה לכתחילה. לכן היותר טוב שתיצור איזשהו הפרדה. שתי תבניות. כן, שתי תבניות, בסדר. רק לתת ערנות, אני רוצה בדבר הזה לתת ערנות. זה מנייר כסף, אתה שם על זה תבנית, אז אין מה... זה מצוין, או שתי תבניות גם יכול להיות. לחשוב על הבעיה הפרקטית הזאת, בסדר. נחזור לענייננו, בסדר? אמרנו, היתר שנקרא רוב תשמישו, שעל היתר הזה אנחנו מתבססים בהרבה דברים. בואו נחזור רגע סתם לשיניים התותבות, הרב כותב על זה תשובה. שוב, היום פחות מצוי, אבל יש כאלה שלהם שיניים תותבות. קודם כל בוא נתחיל בשיניים שלנו, למה הן לא בולעות? שיניים שהן לא תותבות, למה הן לא בולעות? יש דין מיוחד, מחודש, שכתבו אותו הפוסקים, שחי לא בולע. אדם הכניס את האצבע לסיר, כן? אז הוא לא יכול, להכניס אחרי זה את האצבע גם לסיר חלבי, אם הוא ניקה אותה. האצבע לא נהייתה בשרית, בסדר? זה מוסכם? יופי. עכשיו, זה דין מיוחד שחי לא בולע. זה גם דין מחודש, יש לזה מעניין. אבל זה הדין, בואו נתקדם הלאה.
מה קורה עם השיניים התותבות שהן כן נפרדות? ויש כאלה שהעריכו להקשות, גם סתימות, תגיד אולי הסתימות, זה לא חלק מהגוף, פלפולים. אין לחשוש כלל בדבר הזה. למה? יש לנו כלל של רוב תשמישו. רוב תשמיש הפה של האדם, במה הוא? בכלי שלישי. בכלי שלישי, כלי שני, אולי צונן אפילו. נכון? האדם שותה תה חם אפילו, יש אנשים ששותים חם מאוד. נכון? האדם שותה אפילו שזה יד צולדת. כן, הבן איש חי אמר שכל מה שאדם אוכל ושותה, כנראה הוא לא יד צולדת. כנראה, אבל זה, הרב מאיר על זה, שזה לא כלל שהבן איש חי התכוון לחתוך איתו באופן גמור. הרבה פעמים תמדוד קוסטיין שאתה שותה, אתה תראה 60 מעלות. אתה תבדוק את זה. אם אתה אוהב לשתות חם, יש אנשים שאוהבים חם, יכול לשתות 60 מעלות. אותו דבר, אתה אוכל טוסט חם, יכול להגיע בכיף ליותר מעלות. אתה ניזהר, אתה אוכל את זה בזהירות, אתה אוכל לפעמים טמפרטורות גבוהות. לכן אי אפשר לסמוך ככלל על הבן איש חי שהפה לא בלה מעולם, כי הוא תמיד אכל קר. לא, אנחנו לפעמים אוכלים חם. אבל מה הבן איש חי אמר את זה? דיבר הלכות שבת. הוא אומר, אדם רוצה לדעת אם האוכל הזה הוא יד צולדת או לא. מה הדוגמה? אדם הביא תבנית דגים לשולחן. עכשיו הוא רוצה לשים עליה קצת תבלינים. מה הדין, מותר או אסור? זה כלי ראשון, אסור. אז אמר הבן איש חי, תבדוק, אם אתה יכול לאכול את זה, סימן שזה כבר קר. בסדר? הבן איש חי התכוון אם אתה אוכל אותו בקלות ממש. בסדר? לא התכוון שאתה אוכל אותו וזה חם לך. אם אתה אוכל אותו וחם לך, אסור לשים בזה תבלין. כן, זה הערה, אנשים לפעמים לא שמים לב. אתה מכירים את אלה? אני שם את זה לצלחת שלי. מצוין, כלי שני מותר. אבל מתוך הכלי הראשון, לפעמים אדם לוקח את המזלג שלו עם תחינה, לוקח, הכניס, לקחת מתוך הכלי הראשון. התחינה היא מבושלת או לא? לא מבושלת. התחינה לא עברה בישול. התחינה זה סום ככה. הגעת לאיסור בישול דאורייתא בטעות. דאורייתא לרוב הפוסקים. צריך זהירות בדבר הזה. אדם שמביא תבנית לשולחן, היום יש תבניות יפות, נכון, הכל בסדר, אני לא כועס עליו, אבל זהירות רבה לא להכניס רק כלים נקיים. לא להכניס עכשיו דברים אחרים, לא, כמובן לא להוסיף תבלינים. יש כאלה ששמים חציל, אוהבים חציל עליה, שמים אותו על הפלטה לפני הקידוש, ואז מחסמים אותו בשבת, אסור לשפוך עליו תחינה, אתם יודעים את זה, נכון? למה? זה כלי ראשון. שמת את זה עם תבנית יפה קטנה על הפלטה, עכשיו אתה מוריד את זה לזה, זה כלי ראשון עדיין, זה מבשל דאורייתא, שפכת עליו תחינה ושמת פטרוזיליה, עברת על בישול, חס וחלילה יכול להגיע לידי חטאת. זהירות רבה בדבר הזה. מי שרוצה חציל חם, אין בעיה, תשים אותו על הפלטה, תעביר אותו לצלחת אחרת. לפי הספרדים שלא חושבים לגוש, מותר לכתחילה, תשים עליו תחינה מה שאתה רוצה. בסדר? הוא לא מחכה שהחציל יהיה תלת צולדת, זה לא... תלוי, אם לא יהיה צולדת זה בסדר, אבל בדרך כלל כן יהיה צולדת. חציל? כן. טוב, אתה אשכנזי, אנחנו עושים אותו יהיה צולדת. בסדר. טוב. אז אם זה כלי שני, הכל בסדר. יפה, נחזור, נסיים רוב תשמישו ברשות הציבור. רוב תשמישו, הבנו את הדין, לא הבנו את הסברה בכלל. ושואל את זה פרי חדש. הוא אומר, אני הבנתי עכשיו, יש לי עכשיו סיר, רוב תשמישו בלח. אבל פעם אחת עשיתי בו מלאווח, בסיר. בלה, הוא בלה בחום של ליבון או לא בלה? בלה. אז מה אתה מספר לי עכשיו רוב תשמישו? איך אתה מוציא את הבלייה הזאת? זה שואל הפרי חדש. ומכוח זה הוא חולק על כל הראשונים. פרי חדש הוא היה... תקיף מאוד, מה שהוא נקט והביא ראיות, הוא היה תקיף ביותר. לכן הרבה פעמים הוא פסק גם נגד מרן. מרן היה דרכו לקחת את הראשונים ולהוציא מהם סולת נקייה של הלכה. מרן לא הכריע הרבה מדעתו, לפעמים. פרי חדש היה מאוד תקיף. ובאמת, פרי חדש היה מקומות שהגינת ורדים כותב תשובה, תלמדו פרי חדש. אפילו שהוא חלק על מרן. כלומר, החרימו אותו, היה מקומות שהחרימו אותו. למה? מכוח זה שהוא חלק על מרן, כל כך מרן היה, מרן השולחן ערוך, היה יקר בעיני הציבור, עד כדי כך שרצו להכין פרי חדש. פרי חדש גאון עצום. בכל אופן, לענייננו, פרי חדש מה אמר? אמר, אני לא מבין את זה רוב תשמישו, בעיניי אסור. כנ"ל, כמה וכמה פוסקים הקשו את זה, אבל אנחנו מצאנו שוט רמה מפנו, הביא אותו הרב. שוט רמה מפנו, עוד כמה פוסקים הביאו. רמה מפנו אומר, תשמעו, אני אסביר לכם מה הטעם בזה. זה טעם מחודש, אבל זה הדין. צריך לדעת, התורה אמרה, מצוות הגלת כלים מדאורייתא ומדרבנן, מדאורייתא, כתוב בתורה מפורש. גם תבילת כלים, גם הגעלת כלים, כל זה כתוב בתורה. אבל מתי הגעלת כלים מדאורייתא? דווקא כשהכלי
בן יומו. אבל אם לקחת כלי מהגוי, השארת אותו בבית 24 שעות, לאחר מכן מהתורה לא צריך להכשיר אותו. בסדר? לא. יש פוסקים שחלקו, זה פשטות הגמרא. בסדר? מהתורה לא צריך להכשיר אותו. מה החכמים אמרו? החכמים אמרו, לא, אם אתה תשתמש בזה היום, מחר אתה תשתמש גם בכלי... בן יומו. לא, בן יומו, בדיוק. גזרו כלי שאינו בן יומו, אתו בן יומו. הוא אומר, כל הגעלת כלים שאנחנו עוסקים בה, בדרך כלל, זה כלים לא בן יומם. ולכן, הם אמרו והם אמרו. הם אמרו להכשיר כלי, הם אמרו לך גם איך תכשיר. איך תכשיר את הכלי? כפי רוב תשמישו. אני יודע שבלעתי פעם אחת מהכלי, מה בלעתי? בלעתי בליבון, נכון שאני יודע, נכון. אבל חכמים אמרו לי, הם אמרו לי להכשיר, הם אמרו לי ללכת אחר הרוב. אפילו שאני יודע. היו כאלה חכמים אמרו, מה זה רוב? כשאני לא יודע, אז אני תולה שזה מהרוב. לא, גם כשאתה יודע בבירור שזה בלע מלאוח יבש. כן? בכל זאת, אם הסיר הזה רוב תשמישו ברטוב, אז לא צריך להכשיר אותו אלא ברטוב. למה? כי הם אמרו והם אמרו. כך כתב גם גינת ורדים בספר גן המלך מדעתו. הוא לא ראה את הפרמה מפנו, אומר מילה במילה אותו סברה. מאוד יפה לראות את זה. ממש חוזר עליו, לא ראה אותו. ועוד כמה פוסקים הביא אותו בן איש חי, ועוד הביאו את הסברה היפה הזאת שהולכים אחר רוב תשמישו. לפי זה אבל יצא לנו חידוש דין. מתי הולכים אחר רוב תשמישו? בלא בן יומו. אדם שאפה לחמים בבוקר של בדיקת חמץ. בסדר? מכירים חכמולוגים כאלה? הוא עפה בבוקר של בדיקת חמץ. אין לו הכשר לתנור. נגמר הסיפור. למה? מיעוט השמישו נפל פירורים שם למטה. אלא אם כן, הוא באמת נזר. אבל אם יש מיעוט השמישו שנגע קצת בתנור, נגמר. אתה לא יכול להגיד רוב תשמישו. מתי אומרים רוב תשמישו? אחרי 24 שעות, כמו שאתה אומר. בהגעלת כלים דרבנן. אבל בהגעלת דאורייתא, אני לא אגיד רוב תשמישו. זה כלל חשוב שיש. לכן בכל הדברים הללו צריך להקפיד שהולכים אחר רוב... מתי הולכים אחר רוב תשמישו? כשלא בן יומו. רוב הדברים, 90% לא בן יומו. אם אדם יודע משהו שהוא בן יומו והוא רוצה לתקן אותו, ידע את זה אני מתקן רק לפי הבליה באמת. נגיד, ניתן דוגמה. מגבות. היום מגבות שלנו, יש מגבות מטבח, הרבה פעמים יש להם מגע ישיר עם אוכל. אדם מוציא בורקסים, מכסה אותם, כל מיני כיסויים שאני עושה באופן ישיר עם האוכל. המגבת הזאת היא בולעת לכל דבר. עכשיו, קיבוס בפשטות, קיבוס זה לא הכשר, קיבוס זה ניקיון. זה כמו לנקות הסיר. הכשר זה הכשר, זה הגעלה. הכשר זה ליבון. אין לנו... הכשר במגבת. אבל אני שואל ככה, בסדר, אתה צודק, המגבת הזאת אני לא אוכל אותה, נכון. אבל מה כן, בפסח אתה לוקח את המגבת הזאת, מוציא איתה עכשיו תבנית של תפוחי אדמה שעושה איתה בפסח. והיא גם נגעה בתפוחי אדמה, מותר או אסור, צריך להקפיד או לא צריך להקפיד. מה? לוקח מריצות רטובות שמה על המגבת. נכון, הנה, מריצות רטובות אתה שם במגבת. אתה לא קונה מגבת לפסח. מה אתה עושה? קיבסת אותה 60 מעלות, אתה רגוע. אבל מה, זה נגע בלחם חם, יבש. אולי תגיד ליבון, כאן גם יש לנו את הכלל של רוב תשמישו. למה רוב תשמישו? רוב התשמיש של המגבת בצונן בכלל. תשמיש שלה קצת ללכלוך, לא יודע למה. תשמיש שלה הוא לא מיועד לתשמיש חם כזה שאני שם את זה על הפלטה. האם אשכנזים יחמירו בזה? אז זה כבר אמרנו. גם הרמ"א כותב, בדיעבד, איך שאין ברירה, אפשר להקל גם לאשכנזים, אבל לכתחילה גם אשכנזים לכאורה צריכים לחשוש פה, להיזהר. אם הם יודעים שמגבת נגע בלחם, אשכנזים לכאורה צריכים להיזהר. טוב, סיבכתי אותך שם, אה? אה, לא, בסדר? הרב, אם אני חיפשתי את הדבר הזה, זה היה הרב לפני פסח, ודבר שלפני פסח הוא בטל, ונגמר הסיפור לא... אבל עכשיו, לפני, רגע, מה אמרת בטל? חמץ בפסח ובמשהו. אני מדבר נגע בפסח עצמו עכשיו. אני אומר שכל מה שעברה התורה בדעה זה רק דווקא בכלים. אבל בבגדים לא נאמר הדבר הזה. אז לכן, אם אני חיפשתי את זה... לא, אין חידוש כזה שבבגדים לא נאמר, אין חידוש כזה. רגע, אז למה, לא נאמר. שהיו פעם מחפשים עם עמילן. כן, יפה, כתבו על זה הרבה הפוסקים, מה זה, מה דין העמילן. ואמרו שיש דין שנקרא חמץ נוקשה, שמעת על הדין הזה? לא, היו משתמשים בחמץ פעם בתור סיליקון לסתום את החלונות. נכון. חמץ היה הסיליקון שלהם. כן, אז אמרו, אם החמץ הזה נהיה חמץ נוקשה, אז הוא חמץ שלא ראוי, הוא כמו אבן.
אז אפשר, וגם המילן הזה יכול להיות שמצב שהוא לא ראוי. אבל זה אתה לוקח אותי עכשיו לעניין הזה שחמץ נוקשה. אבל צריך לבס, אז מתי שזה לא ראוי. טוב, בסדר, יש פוסקים שאומרים כמוך, אני חושב שצריך לחשוש פה, בדבר הזה, לולי דין רוב תשמישו, ורוב תשמישו פותר לנו. לכן, אם בבוקר של פסח, בבוקר של פסח אדם רוצה להשתמש במגבת, צריך להיזהר בזה. ניתן דוגמה שבאמת אסור לדינה, וצריך להקפיד את זה. אתם מכירים את הכיסוי שיש עליו לכבוד שבת קודש? כיסוי כזה של אוכל. הרבה אנשים שמים חלות בין הסירים לבין הכיסוי. כמובן, כמה פעמים פה אתם כולכם יודעים, את החלה אנחנו לא מכסים לגמרי. משאירים לה כזה בצד קצת, שיצא החוצה. בסדר? זה ברור. אבל עכשיו החלה הזאת רותחת ודאי עד סולדת, והכיסוי נוגע בה. כאן אתה לא יכול להגיד רוב תשמישו בצונן. כל הכיסוי הזה מיועד למה? לחלות האלה ולסירים האלה. כן, אבל אחרי שכיבסתי את זה. הכיבוס הוא דומה לניקיון, יש מי שאומר כמוך. לא, אבל מה אני יכול לזה? הוא לא שייך לליבול לגבי. נכון, יש דברים שאי אפשר להכשיר, מה אתה שואל? תבניות לא מכשירים. אני אומר, בפסח תשתמש במגבת. אל תשתמש בכיסוי הזה בפסח, בסדר? אל תשתמשו בכיסוי הזה בפסח. כאן אני לא יכול להגיד רוב תשמישו. רק עם חלות חמות? כן, מה? רק עם חלות חמות. כן, חלות חמות. אם לא, זה בולע רק בזיעה, אז בזיעה אפשר לעשות לו כיבוס בחום גבוה וזה יהיה בסדר. אם זה בולע רק בזיעה. אבל אם זה בולע, אתה דרכך לשים על זה חלות חמות, צריך זהירות, ערנות בדבר הזה. כן. שמוציאים איתם אוכל. יהיו חסרים ה... כן, כן. זה השימוש שלהם רק לזה. השימוש שלהם רק לזה, אבל עדיין אני לא יודע אם השימוש שלהם לגעת באוכל. אולי רק לגעת בסירים. בסירים ובתבנית. לא מוציאים איתם את הבורקס עצמו עם התבנית הזאת, נכון? את הבורקס אתה לא לוקח עם זה. נכון, נשפח. נשפח זה כבר ניוט. אני מנסה להקל פה בעניין הזה. בסדר? טוב, בסדר. אז זה מסקנת העניין, דין רוב תשמישו, אנחנו מתבססים עליו בהמון דברים. רציתי עוד להפריד פה גאון הרב בן ציון כמה דברים, הזמן נגמר. טוב, נגיד רעיון במילה אחת ברשות הרב, מרשה לי, מילה אחת, רעיון על העניין הזה של העבודה שיש לנו עכשיו, בימים האלה שבין פסח לפורים. ימים הללו ימים גדולים. צריך לדעת, אנחנו היינו בתוך הפורים, שנכנס אדר מרבים בשמחה. צריך לדעת, השמחה הזאת של הפורים, היא עדיין ממשיכה. הראשון שאמר וגילה לנו את זה, זה רשי. רשי אמר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, מה זה מרבים בשמחה? ימים טובים עשה להם הקדוש ברוך הוא לישראל, פורים ופסח. כך כותב רשי. כלומר, השמחה של אדר, יש לה עלייה מתוך הפורים לפסח. באמת, ששני החגים הללו, פורים ופסח, זה שני שבילים שהם לא נפגשים. פורים זה חג מסוג אחד, פסח זה חג מאוד מאוד ייחודי. אנחנו כשאנחנו רוצים לבטות את גודל החורבן בתשעה באב, מה אנחנו נותנים כקונטרה לחורבן? בצאתי ממצרים. מה היה הרגעים הגדולים והגבוהים ביותר שהיה לעם ישראל? זה היה הזמן הזה של בצאתי ממצרים. הקדוש ברוך הוא הוביל, ראתה שפחה על הים, שפחה הכי פשוטה, מה שלא ראה יחזקאל בנבוזי הנביא. כלומר, היה גילוי פנים חד פעמי. חד פעמי שהשיא שלו היה במתן תורה, אבל הוא התחיל את התהליך בכל המערכת הזאת שאנחנו עכשיו עובדים בה, מערכת של גאולת מצרים. מערכת מיוחדת. המערכת הזאת הייתה מערכת של גילוי פנים. מנגד, אנחנו מתבוננים בפורים. פורים כידוע, ואנוכי אסתר אסתיר פניי. לא הוזכר שם שמיים במגילה. כל הניסים של פורים הם ניסים נסתרים. הכל נראה בדרך הטבע, פוליטיקה ככה, נעשה ככה. הכל נראה מערכות טבעיות. לא גלוי פה כלום. יתרה מזאת, איזה מצב היו עם ישראל? עם ישראל היה במצב של גלות. עם ישראל לא ישב באדמתו, היה במצב קשה. עד כדי כך שהיו אנשים שהאמינו שלא יגאלו. ישבו, הצטרפו לסעודתו של אחשוורוש. נגמר, לא יגאלו. מה היה הוויכוח בין אחשוורוש? הוא אמר, יגאלו או לא יגאלו? עזב אותם הקדוש ברוך הוא. כל הוויכוח היה, איפה הקדוש ברוך הוא? הוא מהחשברוש אין הכל, שום דבר, הוא עזב אותם, לוקח בגדי כהן גדול. אני רוצה להורות לכולם שאין, הקדוש ברוך הוא כבר לא גואל אותם. כלומר, כל המערכת של פורים הייתה מערכת נסתרת. מה הקשר, המחנה המשותף של השמחה של פורים, לתוך השמחה שאנחנו מגיעים אליה של גילוי פנים? צריך לדעת, באמת גם היום בדורנו, ובכל הדורות, אנשים חגגו את פסח מתוך שמחה עצומה.
אבל לא תמיד יש לנו את הגילוי פנים הזה של פסח. אז מה אתה חוגג? כאילו הוא יצא ממצרים. כל אחד חייב לראות את עצמו. מה אתה חוגג? איפה הגילוי פנים שלך? צריך לדעת שזה בדיוק העבודה שאנחנו לוקחים מפורים לפסח. הקדוש ברוך הוא אומר הרבה נגלה, הוא לא יכול לגלות בכל דור. יש דרכי עבודה שונים. יש עבודה שהקדוש ברוך הוא גלוי, ויש עבודה שהתפקיד שלך. התפקיד שלך זה לך תגלה, לך תחפש, לך תעבוד. אני לא אגיש לך את הכל לפה. לך תראה את הקדוש ברוך הוא. זה התפקיד שלך. בפורים אנחנו למדנו את הדבר הזה לראשונה בהיסטוריה. לראות את הקדוש ברוך הוא מתוך חשכת הגלות. לראות את הקדוש ברוך הוא במעשים הפשוטים של היום יום. פעם ראשונה. לכן בפורים קיבלו ברצון. למה קיבלו ברצון? בממת הר סיני ראו הכל, הכל ברור. המהר"ל אומר, קפא עליהם הר כגיגית. מה זה הר? ממת הר סיני. מי שרואה את הכל יכול להגיד לא. בפורים הם ראו את הקדוש ברוך הוא, אבל ראו אותו בעצמם. ראו אותו מכוח עצמם, לא מכוח שהקדוש ברוך הוא הגיש להם את זה ככה. זה התפקיד שלנו, לחבר את פורים. מי שנכנס אדם רבים בשמחה, מה זה שמחה? שמחה זה גילוי פנים. שמחה זה הראייה של הקדוש ברוך הוא, ההרגשה שהוא מוביל אותנו לתוך הפסח הימים הללו של הגאולה, ולהרגיש אותה בכל אדם ואדם, בכל צעד. הקדוש ברוך הוא הולך איתי, הוא מוביל אותי, אני מתחבר אליו. שרכוח לכל הציבור, שרכוח.